ברוכים הבאים, כבוד לי להיות כאן, שמי ניר בורס, יליד תל אביב, נולדתי באסותא, אחד הבניינים שכתבתי עליהם בדוקטורט שלי. אמ, ארי ממחיה הוא אחד האנשים היקרים שעוזרים לנו במכון לתכנון מורשתי, Classic Planning Institute. אמ, אתה רוצה לספר על העיר העברית קצת, ארי? כן, אז שמי ארי, אני מייסד של מחייה. אז אנחנו פועלים במטרה פשוטה, זה להשיב לארץ ישראל בנייה אנושית. אנושית, יפה, מקום שזה כיף לחיות בה, זה נעים, משהו מסורתי, קלאסי, ואנחנו פועלים בשלוש דרכים. אחד זה הסברה מול הציבור שבכלל לא בתחום. לפתוח את העיניים שיש דרך אחרת. לא רק שאנחנו בונים היום, אין אפשרות אחרת. יש. אז זה דרך אחד. שני, אנחנו עובדים עם אנשי מקצוע, ערים, כדי לייצר דברים חדשים. או זה קוד עיצוב לערים, יישובים, או זה לחשוב איך לבנות שיטות של רחבות יותר טובות. גם אנחנו פועלים כדי לשנות את החוק. הרבה חוקים, עשינו וובינר לפני חודש בערך, על העניין של כל החוקים היום בארץ, שבעצם מונעים את בנייה האנושית. יש לנו את הכבוד גדול להציג את הסדרת וובינרים עכשיו, שזה לב, מוח, עתיד, עם ניר בורס, שהוא מתכנן ערים, אדריכל, באמת אחד שמובילים בעולם בתחום הזה, ויש לנו באמת כבוד גדול. אז תודה ניר שהצטרפת. כמו שהוא אמר, הוא הגדול בארץ היום, הוא חי בארצות הברית, אבל הוא מתחיל יותר פעילות פה בארץ. הוא גם פעיל בעבר, ובאמת יש לנו סדרת וובינרים מאוד מרגשת, ואנחנו מאוד שמחים שאתה פה איתנו ניר. תודה נתחיל היום רבה. עם כל היסטוריה של האדריכלות פה בארץ. ואיך תודה בכלל, רבה מאוד. כן, בשמחה, ואיך בכלל הגענו למצב שכולם יודעים שאנחנו נמצאים היום. אז ניר, שוב תודה רבה ובמה שלך. תודה רבה. אנחנו נדבר בשלושה פרקים. היום זה יהיה תולדות האדריכלות בישראל. זה פחות תולדות ויותר סיפור, ותשמעו ממני סיפורים בעיקר. אנחנו נדבר על הקטע של ההשפעות הנוירולוגיות של אדריכלות ועתיד תכנון בארץ בפגישות הבאות. אני מדבר איתכם מהמכון לתכנון מורשתי. אני נמצא במיין, שזה בצפון מזרח ארצות הברית. המרכז הרשמי שלנו זה ב-DC, אבל אני נמצא כאן לכל הפחות לקיץ. מה שאנחנו עושים זה משמרים, מטפחים את גופי הידע של השיטה הקלאסית. השיטה הקלאסית זו שיטה, אם אתם עמדתם ליד אקוודוקט רומי, אתם יודעים שיש בו המון המון גופי ידע. טמונים בתוך הדבר הזה, אז הגופי ידע האלה כוללים בינוי ערים, כולל אוכל, כולל כל מיני דברים, חקלאות וכן הלאה. מי שמכיר את הארכיאולוגיה ההרודיאנית, נתקל בדברים האלה לעתים קרובות. אנחנו עובדים בעיקר על עשייה, עיצוב, תכנון, הוראה, מחקר. המחקר שלנו הוא נוירולוגי ומעורבות קהילתית. אתם הקהילה ואנחנו מעורבים. אנחנו נדבר על הסיפורים של האדריכלות הישראלית, שאני למדתי אותם לפני שכתבתי את הספר הזה, שהוא, הלל שוקן קרא לו תנ"ך של תכנון, לא אני. בכל מקרה, אנחנו ב-CPI מחולקים למספר גופי משנה, הסטודיו, הספרייה, האקדמיה, מעבדה, כתב עת. יש לנו Classic Planning Herald מאוד נחמד, אתם יכולים לראות אותו באתר שלנו, לרכוש אם אתם רוצים. ממש יפה, הוא מרגיש נעים ביד. יש לנו פרויקט וידאו שטרם התחיל, ומה שאנחנו קוראים לו הסתיו, סטואה בלטינית, סתיו,
שזה איפה שאנחנו מתכנסים לפגישות שנתיות. הן היו עד עכשיו רק על האינטרנט, אנחנו רוצים לעשות את זה מעורב. באקדמיה שלנו אנחנו מלמדים אנשים דברים שלא מלמדים אותם ברוב המקומות האחרים שעוסקים היום באדריכלות. זה שנה ראשונה, יש להם עיצובים של פרויקטים קטנים כמו שער ופביליון, פרויקטים קצת יותר גדולים, תלוי בסטודנט. הנה הז'ורנל שלנו. אנחנו מעצבים בסטודיו דברים שהם מתאימים למקום, חד משמעית. אז אתם יכולים לנחש שזה מעוצב עבור מקסיקו, אולי. ניחשתם. הפרויקט הספרייה בנוי על רעיון של אין הרבה ספרים טובים בתחום. אולי 1,000. אני לא חושב שיש 500, להגיד את האמת. אבל נניח ספרייה של 1,000, נניח ספרייה של 5,000. אם זה מתורגם ל10 שפות, אז יש 50,000 ספרים, אפילו לא. בקיצור, הרעיון של ידע, זה לא אינפורמציה, והאינטרנט זה לא המקור והדרך הכי טובה לשמר אינפורמציה. ספרים זה שיטה ממש, טכנולוגיה חדשה, אבל טובה מאוד, אני ממליץ. ויש לנו את הכינוס האדריכלי שלנו, שהמובילים בתחום מופיעים ומדברים, מספרים מה הם עושים וכן הלאה. אנחנו מתכננים את הסתיו הבא עוד מעט, לסתיו או לחורף. אם הייתם מעצבים את הארגון שלנו בתור בניין, הוא היה נראה ככה, עם הסתיו באמצע, מוקף בשאר המחלקות. קורות חיים שלי הם באמת חיים של נווד. ההורים עלו לארץ ב-38 ו-45, ב-57 יצאנו לסיורים, ב-62 הגעתי למזרח הרחוק בתור ילד, וזה מאוד מאוד השפיע עליי. אני לא יכול להגיד שכל הנסיעות האלה לא השפיעו עליי המון. טכניון היה 69 עד 75, לא ידעתי, התחלתי בהנדסה אזרחית, וזה היה אסון טבע. עברתי לאדריכלות, צה"ל הייתי בבינוי, ונסעתי לארצות הברית לעבוד אצל סקידמור, גנזלר, כל הגדולים האלה. זה היה כאילו מטרת חיי בזמנו. ואז חזרתי לטכניון לעשות PhD, כי לא הבנתי למה דברים נראים איך שהם נראים. כמובן כתבתי על המודרנה, ולמדתי המון, כתבתי על המודרנה בארץ, כתבתי ספציפית על יוזף נויפלד. מי כאן שמע על יוזף נויפלד? ידיים אולי? שתי ידיים? 3 ידיים? אין ידיים. נטולי ידיים. חזרתי אחרי ה-PhD לארצות הברית, עבדתי מה שקרה לי ב-PhD זה שעברתי מין מעבר ממודרני, מאדריכל מודרניסטי לאדריכל קלאסי. כי אני הבנתי שהמודרנה בעצם לא כל כך תורמת לעניין, ואז אני שאלתי מה קרה, מה עשו לפני, וגיליתי את השיטה הקלאסית. זה היה ברמה האינטלקטואלית, ברמה הביצועית, עבדתי על גרנד סנטרל מ-2001-2002, על התכנון של ההרחבה שלו, גרנד סנטרל מדיסון, ואז התחלתי ללמוד אדריכלות. הסתכלתי על בניין, מהמם, ואין בו קו אחד מיותר, ויש בו הרבה פחות קווים ממה שאתם יכולים לדמיין לעצמכם, אבל החוויה היא פנומנלית. אז התחלתי לשאול מה פה קורה פה, איך זה עובד, וכן הלאה. התחלתי ללמוד את הדברים האלה, קיבלתי הכשרה קלאסית ב-Institute of Classical Architecture and Art,
פתחתי את הסניף שלהם בוושינגטון, ובאיזשהו שלב התחלתי לכתוב איזה מין ספרון כזה, ספרון תכנון לאנשים כאן בפורטלנד, מיין, שהם הורסים את העיר שלהם בתוספות מודרניסטיות לא רלוונטיות. וכתבתי מין ספרון כזה, הם פשוט לא צריכים את זה כי הם מודרניסטים, הם יודעים מה הם עושים, אבל הרווארד לקח את הטקסט, הפך את זה לספר, וזה הספר שראיתם תמונה שלו. אומנות התכנון המורשתי, ואנחנו הגענו לפה. ה-PhD שלי היה אודות איש שנקרא יוזף נויפלד, הוא היה אחד האדריכלים החשובים ביותר, העורך של הבניין במזרח התיכון. יש מישהו אחד כאן ששמע על הירחון הזה? זה לא היה ירחון, זה היה איזה מין ז'ורנל. מישהו כאן שמע על זה? יד, בבקשה? אף אחד. אוקיי. זה כמו להיות יהודי ולא לשמוע על התנ"ך. זה היה המקום שבו האדריכלים החלוצים של שנות ה-30, זה התחיל בשנות ה-20, שנות ה-30 בעיקר, התדיינו במה זה אדריכלות ישראלית, איך היא צריכה להיות, איזה סגנונות יכולים להיות. מודרנה לא באה מאליה, זה לא הופיע מאלוהים. זו הייתה החלטה ברורה של סדרת אנשים, ולמעשה המודרנה עצמה היא המשך של האדריכלות הרומנטית של המאה ה-19 בסגנון חדש. אתם יודעים שהתמליל המודרניסטי הוא מאוד רומנטי, נשמע נפלא, אבל הם לא המציאו אותו. הם לקחו אותו מהאדריכלות האקספרסיוניסטית הגרמנית של סוף המאה ה-19, יישמו את זה לסגנון חדש, נויה זכליכקייט, הרציונליות החדשה כאילו, הבהירות החדשה. ואז הסיפור הזה נופל על איך הייתה ארץ ישראל בין המלחמות, כל המושג של הציונות כתנועה רומנטית, לאומית, שהיא מקבילה לתנועות הרומנטיות הלאומיות של המאה ה-19 שהיו באירופה ובמקומות אחרים. נושא של אתם צריכים להכיר את תולדות הארץ, זה פשוט סיפור של לב, אנשים שעשו דברים ממש מהלב, בתנועות, בעשייה גדולה של תנועות של אנשים מעטים מאוד, אבל הם ידעו שהם כותבים היסטוריה. כשאני ביקרתי במוסד במשמר העמק, בבית הגדול במשמר העמק, בשנות ה-90, הארכיון של המוסד החינוכי היה שם. ואני דפדפתי בו כדי ללמוד על איך בנו את זה, ומה היו ההחלטות וכן הלאה, היה חלק מהמחקר. אבל היו שם כל הפתקים של כל נזלת של כל ילד, של כל סנדל של כל חניך. כל דבר. הם שמרו על הארכיון שלהם, כי הם ידעו שהם כותבים היסטוריה. היה בתוך כל העניין הזה דבר שנקרא חוג האדריכלים, שזה היה הדר רינג. דר רינג היה, הציינרינג, זה 10 האדריכלים המודרניסטים המובילים בברלין, העתיקו את זה בתל אביב. אז זה סיפור שיש בו ממש מהויות של כל תולדות הארץ, עד הקמת המדינה, עם חוטים שאנחנו יכולים למשוך בהם לתוך העתיד של התכנון והעיצוב בארץ, בצורה מאוד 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 עשירה. נויפלד עצמו הגיע ביולי, נדמה לי, 1920 בתור חלוץ, התקופה החלוצית, העלייה השנייה. מי כאן יודע
כמה זמן הייתה העלייה השנייה? תנו לי מספר, מישהו. 10 שנים? 20 שנה. חודשיים. חודשיים, זה היה מיולי עד ספטמבר. 30,000 אנשים הגיעו, כולם, רובם ילדים, חניכים, בני 18, 19, 20, ובספטמבר חזרו לבית ספר. 10,000 נשארו, ואלה האנשים שהקימו את הקיבוצים. אז יש לנו מיתוסים שאנחנו לא יודעים אפילו מאיפה הם. ב-1921 לא היה לנויפלד מה לעשות, הוא התחיל לעבוד בבנייה, והוא עבד עבור אדריכל בשם ברלין, הוא עבד בשטח בתור מפקח, וברלין לקח אותו והתחיל ללמד אותו אדריכלות, אדריכלות קלאסית למעשה. נראה עוד מעט את הבית של ברלין. 1921, 22, 3, הוא נסע חזרה לאירופה ללמוד בסקולה דה ארכיטקטורה ברומא, ואחרי זה באו אקדמי בווינה. התחיל לעבוד ב-1927 עבור מנדלסון. הוא חיבר את הספר, הוא היה העורך של הספר המפורסם של מנדלסון. מנדלסון היה האדריכל המוביל בתנועה המודרניסטית בסוף שנות ה-20, ונויפלד ערך לו את הספר, עיצב את אחד הבניינים שלו, ואחרי זה הוא רצה יותר, מנדלסון לא נתן לו. ברונו טאוט, שגם היה יהודי, קיבל ג'ובים במוסקבה, נויפלד נסע למוסקבה, לעבוד עם טאוט, אבל סטלין לא נתן לאנשים להוציא כסף מרוסיה, אז היה צריך להשתמש בכל הכסף שהוא הרוויח, אז הוא גר במלון הכי מפואר במוסקבה, בסוויטה הכי מפוארת, ובוקר אחד הוא מתעורר ויש אישה לידו. אוקיי? מה שמך? מרלן דיטריך. איך הגעת לפה? לא היה להם מקום, אמרו שאתה נחמד, אז לקחתי את הצד הזה של המיטה, תסלח לי. ככה היו חייו, הוא היה מעורב מאוד בחיי התרבות בברלין ובמוסקבה, מאוד מאוד עניין אותו, אבל ב-1932, הדברים כבר התחילו להרגיש לא בנוח ברוסיה, והוא פחות או יותר ברח, בלי כסף, בלי כלום, עלה על אונייה והגיע לחיפה. בגלל הקשר שלו עם תנועת הקיבוצים, השומר הצעיר בפרט, אחד הפרויקטים שלו הראשון היה הבית הגדול במשמר העמק, והפרויקט האחרון שהוא עשה בארץ לפני שהוא חזרה בשנות ה-60, לפני שהוא ברח מהמלחמה, הוא היה במלחמת העולם הראשונה. תראו, אלה סיפורי בן אדם, אבל אתם צריכים להבין שכל אחד ואחד מהאנשים שעבדו באותה תקופה בארץ, היה להם סיפור כזה. וגם היום יש לנו סיפורים כאלה. כל אחד ואחד יש סיפור עמוק, סיפור רחב, סיפור מעניין. נויפלד היה טיפוסי מהבחינה הזו. אז אני חושב שדיברנו על המושגים האלה, והשיחה הראשונה, הרצינית, בנושא של אדריכלות, בארץ, התחילה ב-1916-17, בנוגע באיזה שפה ללמד בטכניון, נקודה אחת, נקודה שנייה, מה יהיה הסגנון של הטכניון הבניין. הדברים היו מאוד מאוד בסיסיים. אפילו באוניברסיטה העברית, מה תהיה השפה? אז הם החליטו עברית, אוניברסיטה עברית, זה יהיה בעברית. ואחד הבניינים הראשונים שנבנו שם, זה האמפיתיאטרון, שהוא בסגנון קלאסי, והסיבה לקלאסיקה
אנחנו חושבים שמודרנה זה פשוט הדרך ושאין אלטרנטיבה, רובנו. כך אני למדתי. לימדו אותי בבית ספר בטכניון לעצב בסגנון ברוטליסטי. והייתי ממש, לא יודע, זה היה הדברים הכי מכוערים שאי פעם הצבתי, והייתי מקבל ציונים טובים. אבל הרעיון של המקום של ארץ ישראל, איפה שאנחנו נמצאים, והקסם של הארץ וכל אחד מאזוריה, אפשר היה למסגר בצורה פנומנלית עם קשר לעבר, לבנייה ההרודיאנית ולקשר ההלניסטי, וכל שאר הדברים שהם היו ממש השורשים, חלק מהשורשים הכי עמוקים שלנו, בבנייה מהסוג הזה. והנה הבית של ברלין, האדריכל. שני אגפים זהים, מחוברים עם אכסדרה, העמודים בסגנון דורי, ואפילו יש כאן מעל העמודים רמז, יכול להיות שזה המקום של נאום הר הצופים, יכול להיות. אם זה היה בחוץ, אז כן. פשוט בניין למופת, כל לבנה נספרה, הוא ידע בדיוק מה הוא עושה עם העמודים האלה, עם הלבנים הבולטות האלה, שהם התשובה הקלאסית לעמוד בחזית. החלונות והדלתות הם בפרופורציות קלאסיות, זה בניין קלאסי 100%, אפילו יש לו כאן, אלה נקראים מודיונים, מודיון. עכשיו, אין לו את כל הפרטים, הוא די פשוט, אבל יש לו את כל החלקים. אפילו אתם רואים כאן הפשטה של מה שתומך בקשת. והבנייה הקלאסית לקחו אותה, קורנגולד שבנה את זה בהר הצופים, את האמפי בהר הצופים, בנה כמה בניינים פשוט קלאסיים, אבל זה קלאסיקה מופשטת, מה שאנחנו קוראים סטריפט קלאסיקל. כמו שאנחנו רואים כאן במלון בפינת נחמני אחד העם. בית ספר אחד העם אתם עדיין רואים כמה מהפרטים של ארכיטרבה, אנחנו נדבר על זה בשבוע הבא, ארכיטרבה, פריז וקרניז, הקרניז מקוצר, אבל זו הפואנטה, שזה סטריפט קלאסיקל, כל האלמנטים נמצאים, אבל לא בביטוי מלא. אתם רואים גם כאן את הביטויים של ה-major order של הבניין. אתם רואים אני לא יודע, זה לא בטוח, אבל הקרניז הזה קצת יותר מפואר מהקרניז הנמוך, וכן הלאה. יש כאן גם את התחתית של המרפסת, שהוא בשכבות כאלה. זה אלמנט שאנחנו נראה אותו שוב ושוב. בנייה ים תיכונית, זה סגנון איטליאני, הגענו, איטלקי, פחות או יותר איטליאנט, מה שנקרא באנגלית. יש את ברקט, איך אומרים ברקט בעברית? שכחתי. אולריך, יש מילה? אנחנו כל כך לא מכירים, אנחנו לא יודעים את המונחים. לא, אני גם קורא לזה זה בית תומכות לוין פשוט. בתל אביב. אני קורא בניין- לזה תומכות. סוגרים? איך? יכול להיות, סוגרים יכול להיות פשוט. לא, זה לא סוגר, זה הדברים שתומכים ב... אני קורא לזה זאת תומכות. זאת לא, לא. המצאה, השם הוא הם זיזים. תומכים את הגג. השם הוא התמיכה זיזים. הזאת היא המצאה של ימי הביניים, של הרנסנס, וזה הסגנון של הבניין.
קלאסי, מה? באוהאוס. באוהאוס. אז זו אדריכלות מורשתית, ככה זה נראה, זה תמיד נעים להסתכל על זה, ויש לזה סיבות נורולוגיות. יש השפעה מאוד מאוד חזקה של אדריכלות מזרח אירופאית, מקורה בווינה, אבל מי שהיה בווינה, בודפסט, פראג, שהיו שלושת הערים האלה, היו באותה תרבות, הן לגמרי שונות, האדריכלות לגמרי שונה של אותם בניינים, אותם סוגי בניינים, הבתי דירות האלה. אז יש חלק מהם, גם בתל אביב, מקומות אחרים, בסגנון כזה מזרח אירופאי. עוד כמה מזרח אירופאים כאלה, היו די הרבה סך הכל, וזה בא עם העלייה, 1923 הייתה העלייה של הפולנים, והם באו עם כסף, בנו הרבה מאוד מהבניינים האלה, אבל חבר'ה, אנחנו בארץ ישראל, אנחנו בלבנט, אנחנו במזרח הקרוב, לא צריכים להביע את המיקום? איך מביעים את המיקום? אז מינור, אחד האדריכלים הגדולים בשנות ה-30, בנה את בית ביאליק. יש כאן מה שאני קורא הקובייה הסורית, שזה שתי קשתות מצטלבות עם כיפה עליה. יש כאן מושרביה, יש קשתות שהן פחות או יותר עם טיפה של פינה. יש כאן את הרמד, הסוכה, או רמז, לכאן אפשר לבנות סוכה, את חלונות חרך וכן הלאה. אלמנטים דומים כאן, גם כן, מה שאנחנו רואים כאן למעלה, זה נקרא, הייתי קורא לזה, crenellation, Mesopotamian crenellation. זה, הספרדים בספרד, העולם המסורתי הוא מאוד גדול, מאוד רחב, מאוד מקבל, ואפשר לבנות באדריכלות מסורתית, מורשתית, כל מה שרוצים, באיזה סגנון שרוצים, לעשות זה ממש טוב, שזה ייראה טוב, בלי הפונקציה הזאת של ארכיטקטורה בת זמננו, וכל השטויות האלה, מה כל כך טוב בזמננו שאנחנו צריכים להתפאר בזה? זה נקרא שינון בעברית. שינון, תודה רבה. אז שינון מסופוטמי, תודה רבה. אנחנו רואים כאן גם כן, הבנייה, הסגנון הביזנטיני, בא לשחק תפקיד כאן בבית כנסת בתל אביב, שהאנשים שהוסיפו לו את האכסדרה החיצונית פשוט לא ידעו, הם לא היו אוריינים באדריכלות, הם היו מודרניסטים טובים ורגילים. כל מה שהיה בעבר זה היה לעבר. אם אנחנו היינו מקבלים את ההחלטה הזו ביחס לכל עניין, לא היו יהודים בעולם. כל הקונץ היהודי זה זיכרון לאומי. רואים כאן את הבניין של מגידוביץ', בהמשך הרחוב, אלנבי. עוד שינון, כזה מין בסגנון אשורי, ספרדי, מרוקאי, לא ברור, גימנסיה הרצליה, שמגדל שלום החליף אותה. והיום אפשר לנסוע דרך המרכז של הגימנסיה, אפשר לנסוע ברכב. זה ממש קדמה יוצא מן הכלל. ברוולד, הדקן של הטכניון, זה מה שהוא הציע. הוא היה אדריכל מאוד טוב,
הוא הבין חומרי בניין ופרטים מאוד מאוד טוב, והוא בנה משהו שמבוסס על מדרסה פרסית בעיקרון, עם עוד כמה נקודות ציון של רמזים לדברים אחרים. בנק אנגלו-פלסטינה, כאן זה הלובי של הבנק, רואים כאן שוב את השכרוב הזה מתחת זה. זה ביטוי אדריכלי לקנטליבר. מה זה קנטליבר בעברית? שכחתי. זיז. זה זיז, כן. זיז זה לא בהחלט מילה נכון, זה לא יפה נראה זיז. משהו אדריכלי כל כך יפה. הוא הבין בפרטים וברלוונטיות שלהם, זה בנק אנגלו-פלסטינה בחיפה, ומלון פלטין בתל אביב, בנחלת בנימין. תסתכלו כאן על כל הרמזים המזרחיים, כולל את הרמז למשהו סגור לחוץ, אולי חשוך בפנים, שנותן איזשהו נותן אווירה קצת יותר שקטה, רגועה, מוצלת, יחסית לחוץ הבוהק. שני בניינים הכי טובים בארץ ישראל, יש 3 בניינים הכי טובים בארץ ישראל. אחד זה כיפת הסלע, שני זה מוזיאון רוקפלר, שלישי זה עמקה בירושלים. הבניין הזה נבנה על ידי האדריכל של ה-Empire State Building, באותה שנה שהוא בנה את הגורד שחקים. הסגנון הוא ביזנטיני, אתם רואים את זה מהמאסינג של האגפים. יש כאן 2 אכסדרות, אחת היא הצמחים ארץ ישראלים, והשנייה היא חיות תנ"כיות, משהו כזה. ובכניסה יש 2 עמודים, אחד זה עם האגנוס דיי, והשני זה נדמה לי השומרונית שהביאה לישו קצת מים. יש כאן איזה מין מקום למים, מין בריכה קטנה עם הברכה למבנה עצמו. מוזיאון רוקפלר נחשב בזמנו לבניין הכי פונקציונלי בעולם. הוא נפתח ב-38 נדמה לי. הוא אחד הבניינים הבנויים הכי טוב שאי פעם ראיתי. אין פוגה אחת שלא נפגשת בפוגה הבאה בצורה, ומדובר בפוגות של פחות מ2 מילימטר. האדריכל אוסטין סנט ברב הריסון, הוא היה האדריכל של המנדט. לימד את הסטטים איך לסטט. היו בטכניון, לא יודע אם עדיין קיימים, הנגטיבים מזכוכית של שלבי בנייה של הבניין. השלד הוא שלד בטון מזוין, הניחו כל ברזל על המילימטר, זה משהו. והבניין מורכב מאלמנטים שהם רב תרבותיים. החל מהסורי, צלבני, פרסי, כל התרבויות שהגיעו ונגעו פה. יש כאן גם טורקי ומרכז אסיאתי שגם הגיעו במשך השנים. זה אחד הבניינים בארץ הכי אינטליגנטיים מבחינת ההחלטות העיצוביות שלו. 2 בניינים נוספים של הריסון, הדואר ביפו. הפשטות שלו היא מהממת, אבל יש בו איזה מין יופי שהוא, איך בלוק כזה יכול להיראות כל כך טוב. וארמון הנציב,
שזה היה בית המושל הבריטי, שוב עם רפרנטים לאדריכלויות המשפיעות. תוך כדי רצון להמציא ולהביע ארץ ישראליות. וזו לא ארץ ישראליות ששייכת לאף אחד. זו לא ארץ ישראליות בריטית או פלסטינית או יהודית. ארץ ישראליות זה מקום, יש לו היסטוריה, שייך לכל העולם. היה עוד אדריכל, קראו לו הולידיי, הוא בנה 2, 3, 4 בניינים, כל אחד יותר מעניין מהשני, אחד זה סנט אנדרוס, ליד תחנת הרכבת, אחד זה בניין הבנק, בפינת העיר העתיקה, שאתם רואים כאן איזה מין, זה גם קצת מודרני, סטרימליין מודרן, גם מסורתי, גם ארץ ישראלי עם הקובייתיות וכן הלאה. וכאן יש בניין מאוד מעניין שהאדריכל, הוא היה ידוע לאחר מכן די הרבה, ברוצקוס, שהוא בנה חלק מהבניינים הברוטליסטיים הידועים. זה בניין שהוא בנה בשנות ה-30. אתם רואים שמי שיש לו אוריינות אדריכלית, מבין למה החלונות האלה קטנים מהחלונות האלה, בדיוק בשישית פחות. זה אחד מהכללים של האדריכלות, שאנחנו השכחנו אותם. ושוב חזרה לרעיון הזה של המזרח הקרוב, מה שאני קורא ארכיטקטורה לבנטינית, ואחד הדברים שאנחנו כאן, ארי, אולריך בקר, אני, משה אלפסי, מאוד מעוניינים באדריכלות לבנטינית חדשה. אדריכלות שיכולה לעבוד גם בארץ בסגנון זה, ביירות בסגנון זה, דמשק בסגנון זה, חלב בסגנון זה, עזה בסגנון אחר. יכול לתת צפיפויות מהממות, בלי מגדלים, בלי זכוכית. לא צריך. כמו שהגשש אומר, לא צריך, יש לנו. מלון פלאס הוטל בירושלים, אתם כולכם מכירים, המלון של מגידוביץ' באלנבי, בית הפגודה, תראו אפילו בחזית הצידית, כמה שהם מדברים לים תיכוניות ולשחרוב העירוני. זה כאילו מיני מודל של יפו, מה שראו בזמנו. וכאן באלנבי עוד בית כנסת, שמצאתי אותו עכשיו בגוגל, ואני לא יודע למה לא שמתי לב אליו במשך כל השנים, אבל עכשיו הוא מוצא חן בעיניי. עוברים מנדלסון. אני מניח שכולם שמעו כאן על מנדלסון. האבן יושבת ורטיקלית, לא הוריזונטלית. יש כיפות. יש אכסדרה. יש גן פנימי. כולם מוטיבים ים תיכוניים. ואמא שלי למדה בבניין הזה. אז כבר הזכרתי שהמודרנה זה למעשה המשך של האקספרסיוניזם הגרמני מסוף מאה ה-19 בשינוי כסות, בשינוי בגד. התמליל נשאר, הבגד השתנה. ואנחנו יודעים
שמשהו כמו 80% מהאדריכלים שעבדו בארץ בשנות ה-20 וה-30 חונכו בשיטה הגרמנית. זה היה התרבות הגרמנית הובילה את מזרח אירופה. זו הייתה התרבות. גרמנית הייתה לינגואה פרנקה, קומבינציה של גרמנית, עברית, יידיש וערבית, זה עד היום מופיעים את זה בענף הבנייה. הרומנטיקה של מקום, של אקלים, של פונקציה, כל האדריכלות המורשתית יש לה את זה, באופן טבעי, זה מופיע. התרגום המודרניסטי של חלק מהדברים האלה היו הצללות, כי המקום הוא חם, וחלונות לכיוון הים, שכאילו שהבריזה מהים תקרר את הבניינים. גילו מאוחר יותר שזה הכל אגדות, זה לא עובד ככה, זה חם. לא יעזור. מה שצריך זה למעשה, צריך תריסים, שזה שמרו על זה. רצוי וילונות גם כן, לא כל כך, כי מודרניסטים לא צריכים וילונות. וסדרה שלמה של ביטויים שלמעשה, להגיד את האמת, מי שלא אדריכל, מי שלא חונך כאדריכל, מסתכל על זה ולא מבין למה, ולא בטעות. תסתכלו, בית ויצמן, על ידי מנדלסון הגדול, העמודונים האלה תומכים את הקורה הענקית הזו. יא חביבי, מה פה קורה פה? למה? כי אפשר, כי עמוד ברזל יכול, ביג דיל. רוצים כאן ביטוי של משהו קצת יותר מקורה ענקית. האבסטרקציה לא עובדת בחוויה האנושית. ברגע שעושים אבסטרקציה של החוויה, מה נשאר? נניח שתעשו אבסטרקציה של טעם. מה האבסטרקציה של טעם? קרטון? זה בית ויצמן. עם האלמנטים היפהפיים, מעוצבים סופר היטב, ובפשטות יוצא מן הכלל. וכאן הרמז למכונה בגליל המשונן, אמור לתת איזו הצללה אופקית לשעות הערב והבוקר, שלא יהיה חם בפנים כאילו, יש כאן בריכת שחייה באמצע. לא הייתה לי תמונה. תל אביב. היו 800 אדריכלים, ובנו 6,000 בניינים לשנה בתל אביב בשנות ה-30, או להפך, 600 אדריכלים ו8,000 בניינים. בכל מקרה זה הרבה. הכל אולטרה מודרני, יותר מודרני ממה שנמצא במקומות אחרים בעולם. אין ריכוז של מודרנה יותר גדול מתל אביב, בשום מקום. ומודרנה, הייתי אומר, לפחות מבחינת ה-intentionality, הכוונה שלה, הרצונות העיצוביים, אלה אנשים שהם באמת מודרניסטים אמיתיים, כי ציונות, סוציאליזם ומודרנה נולדו שלושתם בווינה, והאנשים שמימנו את זה היו היהודים. והיה בזה אלמנט פוליטי.
האנטישמיות בווינה הייתה למעשה מצע פוליטי. אם אתם יכולים להאמין, זה היה מצע פוליטי של ראש העיר בווינה בשנות ה-1890. זה היה בית ספר של אדולף היטלר אחר כך. והיהודים לא קיבלו את היהודים בין הגבירים האחרים, ככה שהם חיפשו ביטויים עיצוביים, אדריכליים, אומנותיים אחרים, הלכו עם קלימט ועם הופמן, והם היו הקליינטים הראשונים של המודרנה, עם מנדלסון, קליינטים של מיס ונדרו וכן הלאה, ושלחו את הילדים שלהם לבתי ספר לאדריכלות כדי לעצב את העולם המודרני, והם באו לארץ ישראל ואף אחד לא אמר להם לא. ויצא המון עבודה מעוצבת בצורה מאוד מעניינת, בנויה די גרוע, ככה שזה אחרי 30 שנה, כשאני הכרתי את כל הבניינים האלה, הם היו מפוררים לחלוטין, והצריכו הרבה מאוד עבודה, ועד היום צריך כל 5-10 שנים לתקן את הטיח ולצבוע אותם וכן הלאה. אחת האדריכלים, גניה אברבוך, עשתה את חלק מהעיצובים הכי מעניינים. היא עיצבה את כיכר דיזנגוף, היא עשתה את הבית קפה הזה בתערוכה ב-36. וככה זה נראה כשזה נבנה. אז עם העלייה בשנות ה-20 של הפולנים, בנתה את מזרח אירופה בתל אביב. העלייה של שנות ה-30 מגרמניה ומזרח אירופה בנתה את המודרנה. וזה חלק מתולדותינו, חלק חשוב. והם בנו את כל הצורות האפשריות. גנבתי את זה מהבאוהאוס סנטר. וזה כשלעצמו די מעניין. במיוחד זה די מעניין, בגלל שהאדריכלים שעיצבו את הבניינים האלה, כולם קיבלו בסיס קלאסי בעיצוב שלהם. אז הבניינים האלה, יש להם איזה חן מסוים אולי, אבל יש לכולם את אותם characteristics, חלונות אופקיים, העניין הזה עם הפינה המעוגלת או עיגולים, המכונה, ביטוי למכונה, בלה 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 בלה, אתם כולכם שמעתם את זה בבית ספר. 3 אדריכלים הם עמדו כאילו, הם לא עשו את העבודה הכי מעניינת בהכרח, אבל הם חשבו את עצמם להכי טובים. קרמי, רכטר ושרון, והם נותרו בהיסטוריה, ועד היום אני חושב שיש משרדים שלהם בארץ. ונויפלד עצמו, מהמיטה עם מרלן דיטריך, נחת במשמר העמק, הוא חזר לתל אביב, התנועה הקיבוצית עמדו לבנות מוסד חינוכי. השנה הייתה 32. 5 שנים לפני זה, ב-27. הילדים בעין חרוד, בבית הילדים בעין חרוד, עשו מהפכה בולשביסטית נגד ההורים. עין חרוד נוסדה בערך ב-22, נדמה לי, בין 21 ל-23. נוסדה על ידי
אני חושב, העולים בעיקר מרוסיה, מהסוציאליסטים ברוסיה, שלא הצליחו במהפכה הרוסית להביע את עצמם. משפחה שלי גם היו כאלה, אבל הם ברחו לרומניה לפני שהם עלו לארץ ב-38. אבל אבא שלי למד רוסית שפת אם, והם קיבלו פראבדה בבית כל בוקר. החבר'ה שעברו לארץ והתיישבו בקיבוצים, למה קיבוצים? כי התנועה הציונית לא הייתה מחזיקה מעמד שבוע בלי בן אדם בשם ארתור רופין. הוא היה הרואה חשבון של התנועה, והוא עשה את החישוב, שזה עולה 500 פאונד סטרלינג פחות, להושיב יהודייה בקיבוץ מאשר בעיר. זו פשוט הייתה החלטה כלכלית, ניישב את האנשים בקיבוצים, וככה גם נתפוס קצת מהנוכחות הפיזית במדינה. בנו את הקיבוצים, בהתחלה חומה ומגדל, אחרי זה התחילו לבנות את זה. אתם רואים כאן את ממש חושות של המתיישבים הראשונים במשמר העמק, והבניין הבוהק הזה, הוא היה המוסד החינוכי. למה המוסד חינוכי? כי הילדים עשו מהפכה בולשביסטית נגד ההורים. ההורים השתגעו. מה זה? מהפכה נגדנו, אנחנו המהפכנים. אז הם נסעו לווינה לדבר עם המחנך הכי גדול בעולם בזמנו, הפסיכולוג החינוכי הכי ידוע, והם החליטו ליצור מוסד חינוכי שהילדים ינהלו את הכל, חוץ מאשר ביטחון וחינוך, את המסע החינוכי. וכשקאוקג'י הגיע לפה ב-48, הוא חשב שהוא הגיע לחיפה, ישב שבועיים והפגיז את הבניין כך שלא היה מילימטר, סנטימטר. להגיד את האמת, לא היו 2 סנטימטר בלי חור או כדור. אבל הבניין עמד. נויפלד ייצב את הבניין הזה. עבור הדור הבא. וזה כל המיתולוגיה והרומנטיקה הניטשיאנית על הנויר מנץ' נכנס לתוך הבניין הזה. ובמידה רבה זה היה הדגם לבניינים שאני למדתי בהם בבית ספר בחיפה. סוג אחר של בניינים שנויפלד עבד עליהם, זה היה מעונות עובדים. לא מצאתי תמונות טובות של זה. אבל מה שאפיין את המעונות עובדים של נויפלד, זה שהוא עבד עבור קבוצה של פועלים, שהם היו יותר קיצוניים, והם בנו את הבניינים בעצמם לעצמם. הם עבדו ביום, לא, הם עבדו בלילה, בדפוס, בבתי דפוס ומאפיות, כדי במשך היום לעבוד בבנייה. הם בנו לעצמם את הבתים. ואני הכרתי אחד מהפועלים האלה מרמת גן, והבת של אחד מהבתים האלה בחולון, שגרה באותו בית, שעברו לגור בו ב-38, 39 בחולון, בקריית עבודה. גם שרון בנה מעונות עובדים, והרבה יותר מאשר נויפלד, אבל הפירוט של נויפלד היה ברמה הרבה יותר גבוהה מזאת של שרון. שרון למד בבאהאוס עצמו, היה בוגר באהאוס. שלחו 3 אנשים לבאהאוס, שרון, ויינראוב ומיסטצ'קין. מהתנועה שלחו אותם ללמוד בבאהאוס,
חזרו ובנו. מיסטצ'קין אחר כך היה חשוב במשרד השיכון. החניך שלו, סלומון, שכחתי את השם הראשון שלו, שם פרטי. סלומון היה מורה שלי. אני הכרתי את מיסטצ'קין גם כן, אז אני דור שלישי באוהאוס, קשר ישיר. העיצוב, הפירוט שאתם רואים כאן, זה פירוט טיפוסי של נויפלד, סופר נקי. זה בית חולים אסותא, שבזמנו היה, ועד שנות ה-50, נחשב לבית חולים הכי טוב בארץ. והיה לו גם כן, הקליינט האחרון שלו, זה היה בניין קופת חולים, שהיה גם מרכז קופת חולים וגם המעבדות, או המחסן של הרפואות. וזה בניין שאתם צריכים לראות אותו, כי יש לו, פשוט לבקר בו, נדמה לי שהוא עדיין פחות או יותר במצב נורמלי. מישהו יודע מה המצב של הבניין? יש לך נייד? זה הבניין הזה, הוא בלוק מרוחק מדיזנגוף. הוא עכשיו בית מלון, שיפטו אותו. אוקיי, אז יכול להיות שהם שינו דברים, אני מקווה שלא. יש לו מרתף דו-קומתי, שזה היה המחסן, והמשרדים של קופת חולים היו כל הדברים האלה למעלה. אתם רואים כאן כניסה למשאית וכן הלאה. אז כל הקטע הזה היה מחסן, משרדים ומשרדי ניהול. כשאני התחלתי להתבונן בבניין הזה, אני ראיתי כאן איזה קומבינה של מכונת ענק. זה כמו גלגל או גלגל שיניים, לא עם שיניים, אבל מין גלגל ממוכן ענק. אבל יש לו גם כן את ההיררכיה של פלאצו קלאסי, רנסנסי. יש לו קרניז, פריז וארכיטרבה, למעשה זה הפריז, לא משנה. הפרופורציות הן פרופורציות קלאסיות. אני לא יודע מה אני עושה, אני פשוט מסרטט, בום. ואלה פרופורציות, אנחנו לפעמים משתמשים בפרופורציות בצורה מאוד מאוד פשטנית, בחלוקות לחמש. נדבר על זה בפעם הבאה. אבל יש כאן בפירוש ידע של חלוקות קלאסיות. הריתמוס של החלונות, וכן הלאה. בסוף העבודה שלו בארץ לפני מלחמת העולם השנייה, הוא חזר חזרה, נדמה לי, זה נראה לי כאילו חזר חזרה למקורות, והתחיל ליישם דברים שהוא ידע, אבל לא חשב לנצל אותם לפני כן. אז
אני חושב שהשיחה, יש כאן מבחינה עיצובית מקום לאושר שיחה פנומנלי בתנועה קדימה. הדעה האישית שלי היא שבנינו מספיק מודרנה. 44%, 50% מהחימום הגלובלי בא מאדריכלות ובנייה מודרניים. ולמצוא, להמציא, לגלות אדריכלות לבנטינית חדשה, שיכול להיות כיף לא רק לעצב אותה, אבל גם להיות בתוכה, בחובה. תודה רבה.